יש לי ילד ששאלו אותי שאלה, איזה חכם צדקה, ולא שלח חכם צדקה, שאלה את זה. אתה אומר בליל של השנה שנהיה מלאים בסבות קרמון. הלו, מה חדוש? מה רגעת? אפילו ברקלים שבייחמנים בסבות קרמון. אז מה? אמרתי לו, אני חושב, אנחנו מתפללים כל שעה עד השנה הרמון. נחיה 70 שנה, וזה 70 רבונים. אבל הרשעים, 70 שנה יהיה רבון אחד. שפה נשאר.